אהלן חברים, אנחנו פה בסדנת הישרדות בערי הקווקז, אתם רואים את הערפל? ככה זה קורה כל היום. רגע אחד ערפל, רגע אחד נופים פראיים, ערים למרחקים, פסגות מושלגות. עכשיו אנחנו מבשלים פה ארוחה, אנחנו בגובה של 3,000 מטר, אז אנחנו מבשלים דברים שמתבשלים מהר, שלא צריכים בישול ארוך, והם יכולים להתבשל גם בטמפרטורה נמוכה יותר, כי המים פה לא רותחים בטמפרטורה שאנחנו רגילים, אלא בטמפרטורה הרבה יותר נמוכה. להפוך קצת את הבלון שהגז קופה, אז אנחנו הופכים את הבלון טיפה כדי שהוא יתחיל להגביר את האש. והטריק הקטן שאני רוצה להראות לכם זה טריק מדהים למסעות גם במדבר וגם בערים גבוהים. קניתי את זה בעיר העתיקה, אפשר לקנות את זה בכל מיני שווקים, אצל בדואים, אצל ערבים. זה בעצם גבינה מיובשת לגמרי, היא מתאימה למסעות. ומה שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים בה, אפשר לשים אותה במים למשך שעה, וזה הופך פשוט לגבינה יותר טובה, ואנחנו משתמשים בזה לבישול. מפוררים טיפה, אפשר גם לחתוך את זה לחתיכות. אבל מה שאנחנו עושים בעצם עכשיו, זה נותן לנו עוד קצת אנרגיה, קצת שומנים, מלחים, כל מיני דברים שהם מאוד חשובים לנו כדי שאנחנו צריכים להחזיר לגוף אחרי המאמץ הגדול שאנחנו עושים פה בהליכה. וזה פשוט גבינה שאנחנו יכולים ליהנות ממנה ככה, באמצע שום מקום, למרות שזה יכול להיות המדבר או באמצע שום מקום בערים הגבוהים. אז תזכרו את זה, ויש כל מיני כאלה שקוראים לזה לבן, כל מיני דברים כאלה, אבל פשוט לבוא, אנחנו מחפשים את הגבינה המיובשת, אם אתם לא זוכרים את השם, וזה עובד. נתראות.